זהו סונג הונג ג'יי, עיתונאי סיני שנפטר ביום שלישי לאחר שהופכה למוות על ידי 6 אנשים. יש שמועות שההתקפה עליו קשורה לחקירה שעסק בה. סון עבד ככתב בעיתון בשם מורנינג פוסט של צפון מזרח שיג'יאן במערב סין. חבר במערכת העיתון סיפר לתקשורת הבינלאומית שסון הוקע באכזריות באתר בנייה. הוא היה שרוי במצב של מוות מוחי במשך 10 ימים עד שנפטר. הלשכה לביטחון הציבור טענה שההתקפה עליו הייתה קשורה לוויכוח אישי עם מישהו באינטרנט, אבל כמה עיתונים בטוחים שיש קשר בין המכות לחקירה שבה עסק. הגלובל טיימס ציין שהוא עבד על כתבה העוסקת בהריסת מפעל חלב כדי לפנות דרך לבניית בתים לפקידים בכירים במשטר הסיני. הוועדה להגנה על עיתונאים שמושבה בניו יורק קוראת לחקירה נוספת בעניין. Our greatest concern in Sun's case is that the government is putting out an explanation for his death which implies that he wasn't killed for his work as a reporter but instead got into an online dispute with someone. We're not at all convinced of that and the people with whom we've spoken in Xinjiang have also been very skeptical about their report. רצח עיתונאים הוא נדיר בסין, אך יש שכיחות גבוהה להתקפות או לאיומים כנגדם.